היא נולדה בבני ברק, ביתם של רחל ואלי מלך. כל חייה היא גדלה בבית חרדי, אבל תמיד חלמה להיות מפורסמת. בגיל 18 נישאה ליעקב, רב ומחתן זוגות. בגיל 26, תקשיבו טוב, כבר הייתה אימא לשישה ילדים. אבל דווקא אז הרגישה שזה הזמן להגשים חלום ילדות. היא ניסתה להשתלב בטלוויזיה, אבל ההצלחה הגיעה מהרשתות. כיום יש לה עמוד מצליח בשם ליבילנד, בו היא משתפת על חייה וחיי משפחתה. ערב טוב, ליבי, נחימובסקי. את יודעת כמה התאמנתי על זה? לא משנה איך תגידי. אין, התאמנתי, נחימובסקי. הכי חשוב ליבי. ליבי, בדיוק, זה ליבי. מה נשמע? בסדר, מה העניינים? איזה כיף להיות כאן. אני מאוד שמחה שבאת, תודה. תודה שהזמנת אותי. בטח. אז אני מנסה להבין, בית חרדי, איך הגיע החלום בכלל להיות מפורסמת? זה... מגיל מאוד קטן. מגיל מאוד קטן אני זוכרת את עצמי, רוצה להוביל, לדבר, שיראו אותי, להשמיע את קולי. כאילו, כן? מגיל ממש קטן הייתי חותמת את השם שלי בכל קירות הבית. אבל משקשת. מאיפה ידעת את זה? זה סביבה סגורה, זה בני ברק, אין שם סמארטפונים, אין טלוויזיה. איך קרה שאת אהבת את בריטני ספירס? נכון. לא מבינה. עד היום. עד היום גדול. עד היום להגיד את זה. לא, היום פחות קצת, אבל אז... אמא שלי היא קנדית. אז היא ככה הביאה את הרוח הקנדית לבית שלנו. אבא שלי חרדי עד היום וכזה יותר, בוא נגיד... שמרני, אבל היא כן, אמא שלי העירה אותי בבוקר עם שירים של ווסט לייף, ומצד שני ארבע בבות, ואברהם פריד, ושלמה ארצי, כאילו היה לי מיקס כזה כל הזמן. אוקיי, אוקיי. אז בעצם מהבית את... מהבית יש כאילו את שני המסלולים כזה. יפה. בגיל קטן. ומה את זוכרת מהילדות, מהבית? 11 אחים? 11 אחים, אני השמינית במשפחה. אני זוכרת מלא אקשן, וכל הזמן המוניות כזאת. המון המון ימי הולדת. המון מהכל. המון בלגן וצחוקים וכאילו יש את הפלוסים ומינוסים בלהיות במשפחה ברוכת ילדים. אבל בעיקר אני זוכרת את את הפן, את הצחוקים, את כאילו אקשן הזה. אבל לא הרגשת שאת יכולה ללכת לאיבוד עם כל כך הרבה ילדים? כל הזמן ניסיתי לשמור על המקום שלי ולהרגיש מיוחדת. בעיקר זה דווקא בבית ספר. כאילו, עם המורות והחברות, כל הזמן ניסיתי להיות הכי אהובה על המורות, והכי מצליחה, ושאותי תמיד יבחרו להנחות בבת מצווה ובזה, ואותי שולחים למזכירות לצלם. כאילו, ממש ממש, כאילו, אם בבית לא הרגשתי כל כך מיוחדת, אז בקטע החברתי עם המורות וזה, כל הזמן בידלתי את עצמי, ומאוד מאוד חיפשתי את זה, תמיד להיות אהובה. היה לי את זה מגיל ממש קטן. כל הזמן שירו אותי כזה. כאילו, אני לא רוצה להיות עוד אחת מ-12. כן, זה בקלות קורה. בבית כזה עם הרבה ילדים. זה קשה לבלוט בין 11 אחים. כן, ולקבל את תשומת לב של ההורים כל הזמן, קצת הישרדות, קצת הישרדות. ויש לך שישה ילדים, את מרגישה שגם הם בהישרדות, או שישה זה עוד לא מספר שנכנסים בו להישרדות? לא, שישה זה... מאיזה מספר זה כבר עובר להישרדות? נראה לי מילד אחד. כאילו, מילד אחד... לא, מילד אחד ההורים עובדים לעברים להישרדות, אבל הילדים, אה? שישה זה ממש, אני כל הזמן, כאילו, מיד על הדופק, לראות שבאמת כל ילד מקבל, ואני ממש משקיעה בזה, בטח עכשיו בתקופה האחרונה, אני פשוט, אם אני אפילו אין לי את הזמן וזה, אז אני סוחרת אנשים ובנות שבאות ומדברות. אבל זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר כמו אמא, ברור, אבל לפעמים כאילו אין זמן. כן. מספיק שאני קובעת פעם בשבוע דייט עם כל ילד, זה כל השבוע. נכון. כאילו זה כל היום. אבל זה ממש לשים לב. כן, ממש לשים לב. ואז בכיתה י' ב' יצאת לשידוך. כיתה י' ב'. והתחתנת. נכון. היית ראשונה בשכבה? ראשונה, וגם יעקב הראשון. נו, ברור. הייתי בוגרת כזאת, ואבא שלי אמר כאילו... כדאי שנחתן אותה. עדיף, כן. אבל העיניים התחילו, הייתי קצת יפה, הוא אמר, תקשיבי, לא, לא, לא. בואי נחתן אותה זאת, בלגניסטי. גם רציתי, גם רציתי כזה. רציתי כבר להתחיל את החיים שלי, לצאת מהבית, לבנות הבית שלי, רציתי ממש. ואיך החברות, כולם קיבלו, איך הם פרגנו כאילו? היו בהלם, היו ממש בהלם. היית תלמידה. הייתי תלמידה, וגם אחרי החתונה המשכתי להגיע לכיתה י' ב', כאילו עם הפאה. ובהיריון. לא, מאמינה לך. הגעתי לבגרות בספורט, בהיריון. אני לא, מאמינה. כן, והייתי בת 19 כולה, כאילו כבר, זה היה מאוד מהר, כאילו, ממש מהחתונה להיריון הראשון. מהר ממש, מדי? באותו רגע, את מאושרת וכזה מסוחררת, ואת עוד לא הבנת שהתחתנת, ואת כבר בהיריון, ועוד לא הבנת שאת בהיריון, את כבר עוד את השני, כאילו, אצלי זה היה מאוד מאוד מהר. ברוך השם. כן, ברוך השם שזה היה ככה בקלות, וגם אני חושבת בגלל שהייתי צעירה, כזה, פשוט לקחתי את זה בכיף. זרם, כן, כן. את גם לא,
אין שכל, אין דאגות. כמו שאני גודלת ומתבגרת, אני אומרת, איך עשיתי את זה? אבל אז, זה הכי טוב. נכון. זה ממש, אני זוכרת שלא היה לי קשה. הצעירים לא חושבים. כולם אמרו לי, לא קשה לך, לא קשה לך, ולא היה לי קשה. מדהים. היה לי מלא אנרגיות, מלא כוחות. מה, והיית חוזרת לבית ספר, עם החברות, עם הפאה. נכון, עם התלבושת. יואו, זה מטורף. לא יודעת, פשוט... לא, את מבינה שזה... זהו, לא שמעתי, ואני... שמעתי, שמעתי, I've been around. רציתי בגרות, רציתי לדעת בגרות. כל הכבוד, מדהים. אבל זה לא היה מוזר? לי לא. הבנות לא שאלו אותך איך זה? הבנות ארגנו יום שהם הלכו לזרה וקנו בגדים לחתונה של ליבי, וזה היה מאוד חדש, והחתונה הייתה שמחה בטירור, ובאו מכל... כל העולם באו לחתונה הצעירה הזאת. זה היה משהו חדש. מדהים. אבל לא הרגשת שפספסת משהו בילדות, או... לא, הרגשתי שמיציתי. הרגשתי שאם אני ממשיכה בגיל 18, כאילו, אז אני אחפש עבודה, וגם המסלול, יש מסלול מאוד ברור מאליו, כאילו, מסיימים תיכון, הולכים לסמינר, הולכים ללמוד הוראה. לא הלכתי לסמינר. לא הלכתי לסמינר, אבל לא הלכתי ללמוד הוראה, כמו שמצופה. פשוט עשיתי את הדרך שלי, מה שהרגיש לי נכון, וגם מצאתי את אהבת חיי, אז למה לא? לא, בוודאי, ברור. ואז את היום נישואים הראשון שלכם, את בעצם כבר חגגתם עם ילד. עם תינוק בן 3 חודשים. מטורף. אני ממש זוכרת את זה. מדהים, מדהים, מדהים. ואיך זה לגדל 6 ילדים ברצף שכזה? רוב הזמן זה ממש, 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 אני מרגישה את הזכות שנפלה בחלקי, וגם הרבה פחדים יש לי, הרבה כאילו כל מיני אני חוששת. לא כזה למדתי איך להיות אימא, אז אני כל הזמן כאילו איך להתנהג בסיטואציות מסוימות. עכשיו הבחור שלי בן 12. אז כבר כשהם כולם קטנים ולכן הם בקבוקים ומוצצים והם נורא קטנים, אבל פתאום שעה 12, 10, 8, 7, יש לי את כל הגילאים האלה, זה כל הזמן ביניהם, מריבות, וכאילו זה ממש... נכון, את מסתכלת על אימא שלך ואת אומרת איך היא עשתה את זה? כן, אני פתאום לא... כל הכעסים שהיו לי עליה, כל מה שאמרתי לה, למה עשית לנו את זה, למה זה, וזה פתאום אמרתי, היא ילדה כאילו, כאילו היא... אי אפשר לשפוט, כאילו. לא, אי אפשר לשפוט. ממש, ממש, ממש לא. אז את לא אומרת שהיה לך איזה רגע שעצרת וחשבת, רגע, אולי הכל קורה לי מהר מדי. זה היה נראה לך נכון לקצב של החיים שלך. זה היה נראה לי נכון, וגם נורא רציתי את זה כל הזמן, כל החיים חלמתי להיות אימא. וכאילו זה המהות, בשביל זה באתי לעולם, ככה זה התחושה שלי גם היום, ממש בשביל זה. כל מה שאני עושה בנוסף זה... זה בנוסף. כן, זה בנוסף, זה בשביל להגשים את עצמי וזה, אבל באמת כאילו אני אוהבת להביא נשמות לעולם. תחביב כזה, הובי. טוב, את בת כמה? עכשיו אני בת 31. נו, את יכולה להספיק עוד 6 בקל. בדרך, בעזרת השם. בעזרת השם. יש לי 5 בנים ובת. וואו, 5 בנים ובת. כן, אז אני... בעזרת השם שיהיו לי בנות. 4 בנים ו2 בנות. כן. כן, תשקיעי בבנות. צריך לסיים עוזרות, נראה לי. לא, גם בנים עוזרים דווקא, לא, יש לי בן בור. תלוי איך מחנכים אותם, אבל הבנים שלי הם לא שמים לב לכלום. אז תחנכי. הם לא שמים לב, כאילו. לא, בלגן וזה? לא, זה הם לא רואים. הם לא שמים לב, כן. דלת מקרר פתוחה, הם לא שמו לב שזה פתוח, שהשאירו איזה פתוח. גדול. כאילו הם בעולם אחר. עולם שלהם כזה. כן, הם פחות על הדיטלס. הם פחות בזה, נכון. אז רגע, אני חוזרת לך באותה תקופה, את עבדת בפקידה במשרד. מתי הבנת שאת רוצה להגשים חלום, ואז יצאת לדרך והלכת לעשות קורס בטלוויזיה. אז קודם כל, אני זוכרת שגם אותך הייתי עומדת מול המראה ומחכה אותך ב-MTV, וחולמת להגיע לשם עם פאה. גדול. אבל היו לי את כל החלומות מגיל מאוד קטן. נורא רציתי, כמו שאמרתי, לעשות משהו, לשיר, לרקוד, לעמוד על במות וזה. ובסופו של דבר התחתנתי ונכנסתי ללופ הזה של האימא שבבית, וכן עבדתי ויצאתי לעבוד בעבודה משרדית משעממת וחוזרת על עצמה כל יום. אוכל לדמיין אותך בכלל... פשוט כל יום ואת עובדת בשביל מישהו אחר, ואת לא מרגישה שום סיפוק, ובבית כאילו, את רק חוזרת הביתה, אין לך באמת אוויר, אין לך, את לא ממשת את עצמך, כן בתור אימא, אבל זה כל הזמן לתת, והרגשתי שאם אני לא אתן גם משהו לעצמי, שאני אוהבת, ושהוא לא קשור לאימהות, רק אליי, לכישרונות שהקדוש ברוך הוא נתן לי, אז כאילו אני ממש ממש עשה אותי עצובה. זה גם יש עניין, זה לא להיות נאמנה אולי לשליחות כן, זה ממש... הרבי מלובביץ' אומר שבן אדם מחויב להגשים את הכישרונות שלו, אחרת למה הקדוש ברוך הוא נתן להם? אני חושבת שראיתי מפגש של הרבי בחלוקת דולרים שעוברת לידו דוגמנית שזכתה וזה, והוא אומר לה כאילו, תשתמשי ביופי שלך לדברים טובים. ראיתי את זה. תשתמשי. נכון. לא להתעלם. הקדוש ברוך הוא נתן, אז יש סיבה. והרגשתי ממש כל יום
עצבות כזאת, כל יום שחוזר על עצמו, ואני רק עם הילדים, ומאוד מאוד שמרת. ובעלך היה, כן, הריון. הייתי הריונות, פשוט לא הייתי אני, הייתי דפוחה, והרגשתי שאין זהו. הגעתי למשרד, אני זוכרת ממש את היום הזה, שגם הייתי בהיריון, נראה לי גם הנקתי. הייתי הכל מהכל, והולכת לעבודה רק בשביל לפרנס נטו, זהו, רק בשביל לפרנס ולשלם את המשפחתונים, כי יש שלושה קטנים במשפחתון, את רק עובדת בשביל זה, את לא אין לך רווח. ואז ראיתי את הפרסומת הזאת של אתם אוהבים מצלמות, אוהבים להגיש, רוצים במה, רוצים זה, קורס הגשה. אמרתי, אני חייבת לעשות קורס הגשה. לא אכפת לי כמה זה עולה, זה היה אז מחיר אסטרונומי, זה היה איזה 12,000 שקל. אמרתי, לא מעניין אותי, אני רוצה ללכת ללמוד קורס הגשה בימי רביעי, בשעה 5 בצהריים, תראי איך אני זוכרת את הפרטים. חיכיתי לימי רביעי, והייתי הולכת לשם 5 שעות, פשוט כאילו, הילדים בבית, אני מתאפרת, יוצאת, והרגשתי כל כך טוב עם עצמי. ואיך בעלך קיבל את זה? כל מה ש... גרם לי לחייך ולהרגיש יותר טוב עם עצמי, ולא להיות מצוברחת שאני חוזרת מהעבודה, זה שמח אותו. כן, אם זה עושה לך טוב עם עצמך, זה קשה, היה קשה לו לראות אותי ברור. ככה בחוסר מימוש. אז באמת עשיתי את הקורס הזה, והיה לי מה זה כיף. לא הייתי, הייתי ממש גרועה. לא היה לי ביטחון עצמי כל כך, כי גם הקורס הוא באולפן, ואנחנו יושבים מול מצלמה והכל, ואת רואה את עצמך, כאילו זה לא את כל כך, אז... אבל העברתי את זה, זה היה כיף, עושים כל מיני דברים מעניינים. אז רגע, תכף אני אמשיך איתך על הקורס, אני רוצה לשאול אותך עוד כמה שאלות, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואחרי ליבי גם תספר על השינוי שהגיע לחיה, על ההצלחה וגם על הביקורת, מיד אנחנו חוזרות. כיף שחזרתם אלינו, נמצאת איתי ליבי לנד. ליבי, אני בשם משפחה, נחימובסקי. אה? יפה, נשלח לי. כי לא חשבתי את זה, ראיתי, פשוט תגידי את זה, נחימובסקי. אז באמת, סיפרת על הקורס הזה, ושבעצם לא היית בו טובה, אבל נהנית ללכת שם. שם התחיל בעצם השינוי, מבחינתך? שם החלטתי שאני רוצה לעשות עם עצמי משהו, לא ידעתי עדיין מה, ואמרתי, אני רוצה לעשות משהו. איך הסביבה, המרצים, האנשים שעשו? כולם היו בשוק שאני שם. כולם ידעו שהדוסית? למה? אי אפשר לדעת. למה לא? למה כן? הם לא כל כך מבינים. לא, אשתי את הלוק הדוסי. כאילו, הייתי באה לשם, הוא מספרת שאני כבר חב"ד וזה. אוקיי. גם כשהגעתי לאודישן הראשון ללימודים האלה, אז שאלו אותי, למה את פה? כאילו, מה החלום שלך? להפוך להיות מגישה? כאילו, איפה? כאילו, אני ממש זוכרת את זה, ואז אמרו לי, תנסי ערוץ 20. כן? אמרתי, מה? למה אפשר לקטלג? ממש. אבל הנה, אני פה. כן, ברור, אבל את יכולה להיות בעוד כל מקום שאת תחליטי שאת רוצה להיות בזה שטויות. הכי בא. האמנת שתצליחי? מתי התגברת על החוסר ביטחון? התגברתי על זה מתי שהחלטתי שאני עושה דברים לבד. בהתחלה היה לי מאוד האמונה שזה עורכת שלי, זה תוכנית בוקר, תראה אותי ותיתן. אני רוצה אותך פה, אני רוצה שתגישי פינות, אני נורא הייתה לי את האמונה הזאת, אני זוכרת שהלכתי לאולפני הרצליה וישבתי שם בחוץ, חיכיתי לתוכנית בוקר שתסתיים ואני מחכה לעורכת שתצא ואני אגיד לה, היי, אני ליבי. כן, באמת. זה מה שקרה, נסעתי לשם ונסעתי להמון מקומות, פשוט מיילים לא ענו לי למיילים, אז אמרתי, אני אלך לשם. אמרתי, אני חייבת איזה ערוץ שיראה את הקסם שבי ויקח אותי, כאילו, זה. אז ראיתי שזה לא קורה. אמרתי, מה, אז מה? אז אני אשב בבית וכאילו, מה לא, זה כלום עם עצמי, אני אחכה לזה מישהו שזה, אני ממש תחת זה. קניתי, הזמנתי מצלמה קטנה כזאת, של פנסוני כזאת, באי-ביי, לא ידעתי מה לקנות. ופשוט התחלתי לעלות תכנים לרשת החברתית, שאז הייתה ממש בחיתוליה, לא ידעתי מה זה פייסבוק, למה זה בוק, וזה, פתחתי עמוד, ליבי, נחימובסקי, לא היה שום ליבי לאין שום כלום, והתחלתי לעלות לשם סרטונים לבד, ממש, ערכתי כזה בתוכנית, בטלפון, ממש... פיראטי. כן. מדהים. ושם הכל התחיל, שם פתאום קלטתי שעליתי על משהו. כמה עוקבים יש לך all together? הכל בסביבות 100,000. מהמם. יותר, כן. ואת מתפרנסת מזה? היום כן. מצוין. ממש. ברוך השם. כן, זה חלום. אני גם בבית עם הילדים, אני גם עובדת תוך כדי. הם גם מעורבבים בזה. הם ממש מעורבבים. אמא קלטת מה הוא אמר, צילמת, הם ממש נותנים לי רעיונות, וחלק מהילדים לא אוהבים, מכשירים אצלם ברוכים. צריך לכבד, צריך לכבד. לא כל התמונות שלנו הן משפחתיות, אחד לא רצה, ואז כולם דואגים לו, מה קרה לו. רגע, אבל ספרי לי על הסרטון הראשון, איך הוא התחיל? הסרטון הראשון, לא ידעתי מה לצלם, לא רציתי איך, לא פוליטי ולא זה, רציתי משהו שמדבר מאוד לאימהות.
בכלל, כל התכנים שלי, אני ממש מרגישה צורך איפשהו לעודד אמהות, כאילו אני תמיד נזכרת בי עם ארבעה ילדים, שאני מחפשת איזה אמא כמוני, שגם נדבר על כל הדברים וזה, אז פשוט צילמתי את הבוקר שלי, עמדתי את המצלמה, בלי להזיז אותה, לקחתי את כל מה שאני צריכה לאותו בוקר, מבגדים, חיתולים, גרביים, גרביונים, הבאתי את כל הילדים לספה והלבשתי את כולם. גדול. ואת לא תאמיני כמה פעולות אנחנו עושות בבוקר, קראתי לסרטון אימון בוקר. מטורף. וכאילו, אני בעצמי השתהיתי, כאילו, אמרתי, וואו. וואו, זאת אני. ואז העליתי את זה, העליתי את זה לא, לא באמונה גדולה שיקרה עם זה משהו, אבל... זה תפס בטירוף. כאילו, למחרת זה שודר בתוכניות בוקר, וזה, תראו את האמא החרדית שמלבישה את הילדים בבוקר, וכל האמאות מכל המגזרים, כולם הזדהו עם זה, כי כל האמאות עושות את זה, כאילו... ואז אמרתי, לא, אני לא מפסיקה פה, אני לא מפסיקה פה, אני חייבת עוד סרטון, צילמתי אותי ואת יעקב יוצאים לדייט זוגי באוטו, מוציאים פוך קרית, הולכים לישון, דייט זוגי הסיפור האמיתי, כל מיני כאלה מצחיקים, ממש בקטע הומוריסטי, וממש בימים, כמו 20,000, 30,000, כולם ככה זה, ואז ומשם התגלגל לעוד תוכנית, ואז קיבלתי תוכנית פינה בתוכנית בוקר, ואז ממש לאט לאט, ככה זה התגלגל. מדהים. מחלום אחד קטן של ילדה בכפר חב"ד. כן, נכון, ממש. זה ככה, זה מדהים. בני ברק, אני זוכרת את הילדות שלי בבני ברק ש... סתם, את... גדלת בבני ברק. גדלתי בבני ברק. אחר כך עברתם לכפר חב"ד? כן, אחרי שהתחתנתי. כן. אז ממש כאילו האמנתי, האמנתי שזה יקרה ואני שמחה. זה הכי חשוב להאמין, כי לא מאמינים, זה לא קורה שום דבר. זה מדהים, כי הסרטונים שלך באמת יכול להיות שם דבר תורה, ואז ניגון חב"ד, וגם תוכן שיווקי מעורבב שם, והכל כזה באיזשהו מישמש, והכל מתחבר אצלך, יושב לך... כן, זה הרבה מרימים לפעמים גבה, כי זה כל מיני תכנים שאולי, זה פשוט העולם שלי, אני יכולה לשבת לצורך העניין עם לוסי אריש ולדבר איתה ולראות את הסטוריז, והיה לי פינה בתוכנית שלה, וכאילו אני מאוד מזגזגת בין העולמות, כאילו אני מאוד אוהבת את זה. על מה קיבלת ביקורת, על זה או... לא, בכלל. על מה את מקבלת ביקורת? אנשים רואים אישה חרדית, אז הם בטוחים שיש לה דרך אחת, שזה להעלות תכנים שקשורים לשבת, לדת, לזה, ופתאום רואים מישהי שהיא גם מבינה בטרנדים ובאיפור ובלייפסטייל ומה קורה ובתוכניות טלוויזיה ובריאליטי וברייטינג, וכאילו מבינה, וזה כאילו, זה יפה, אבל לא כולם מקבלים את זה. מי לא? העולם החרדי? אני חושבת, קודם כל גילאים, אני רואה שאנשים צעירים ובנות הרבה יותר מבינות את העולם הזה ומתחברות והן מרגישות כמוני. אני חושבת, מגיל כזה 40-45 פלוס אנשים לא מבינים. אפילו אבא שלי, הוא לא כזה מבין איך זה עובד ולמה אני מעלה כל דבר ולמה אני משתפת ואיך אני מקבלת כסף מאינסטגרם. כאילו, הם לא כך מבינים. בסדר, זה... זה פחות ב... כן. בגלל זה אולי הקהל שלך הרבה, רובו חילוני, לא? רובו חילוני. כן. אני חושבת שזה מה שגם מעניין אותם יותר, לראות את כאילו צוהר לעולם הזה, מאשר מישהי חרדית שאולי מכירה, אולי פחות מעניין אותה. נכון, יכול להיות. ואיך החשיפה של המשפחה, איך הם מרגישים בתוך זה? חוץ מאשר הילדים אולי שאחד כן, אחד לא, אבל בגדול זה בטח גם משפיע על המשפחה המורחבת, לא? המורחבת... אני חושבת שהם נהנים. כן. אני חושבת שהם נהנים שאומרים להם, אתם אחים של איבילנד, אתם זה... נראה לי שהם נהנים. כן, לא... גם המשפחה שלי, הם, כל אחד בחר את הדרך שלו, יש להם... אני חושבת שהם מפרגנים, כולם מפרגנים. חשוב. מאוד. וכשאת מקבלת איזה ביקורת, אמרת לי, מקודם יש ביקורות, איך את מתמודדת עם זה? בתחילת הדרך זה היה גומר אותי. כן. בתחילת הדרך זה היה מונע ממני עשייה, הייתי אומרת, וואי, לא שווה כל מה שזה, ואז שאני... נזכרת בכמה טוב עושה לי כל השיתוף וכל זה, אז דווקא בתחילה של הקורונה, העליתי יומני קורונה, סדרה של ממש יומנים ארוכים, ושם ממש בוא נגיד הורדתי את המסכות, כאילו גם באינסטגרם הרבה פעמים אנחנו מציגים כזה... פילטר, ותראו את הקפה, וכאילו מעלים סטורי של הקפה והדייט והארוחה טעימה, ולא מעלים את הילדים צורכים, צעקות, בחיות, רע לי, לא שמחה, לא מעלים את זה, אבל כאילו בקורונה אמרתי, אני הולכת כאילו ממש להראות, וצילמתי איזה 7 פרקים, ממש איזה 18 דקות כל זה, והעליתי את זה, וקיבלתי כזאת אהבה והזדהות מאימהות, ומכל העולם כזה. 18 דקות כל פרק? כן, זה היה ממש כאילו, בואו תיכנסו איתי לחיים שלי, תראו מה זה סגר עם 6 ילדים,
ממש שיתפתי מה אנחנו עושים היום, ולא הסתרתי כלום, וככה אני נראית, ואני בוכה עכשיו באוטו, ואני מדברת עם הפסיכולוגית, ואני, ורע לי וקשה לי, ואני לא מרגישה שאני אימא טובה. פשוט שיתפתי את זה, והרגשתי מה זה טוב עם עצמי. כאילו, הרגשתי ששם כזה הקהל באמת מתחבר. בטח, באמת, כשאתה אמיתי. נכון. וזה לא סותר, כי גם... זה לא זאת הרבה שאני טיפוס מאוד שמח. ושמח ולשמוח, ואת יכולה גם להיות. ברור, אנחנו לא דבר אחד. נכון, אנחנו הרבה דברים, תמיד. נכון, זה מאוד מאוד חשוב. אז קיבלת את תגובות טובות? על זה, אני חושבת שזה היה באמת מהפך כזה בקריירה שלי. תגובות ממש שיתפו, וזה הגיע למיליוני צפיות. איזה יופי. הרגשתי טוב עם זה. זה מאוד אמיץ, בטח גם אמרו לך את זה. לי במיוחד, כי אני באמת היה לי את הקטע של... שמחה ושמחה. כן, שמחה ואני יפה ואני זה, וכאילו פתאום צריך להשאיר את הכל, כל ה-IP הזה קצת בצד, למרות שהוא ממש חלק מהחיים שלי, וכן הסרטונים שזה שאנחנו רוקדים וזה, כי זה באמת אנחנו כזה. הבוקר שלנו שמח בבית. אני ממש חשוב לי השמחה. כשאני לא שמחה, זה משפיע עליי. משפיע עליי, ולפעמים את צריכה לשחק אותה, שאת שמחה בשביל להיות שמחה. זה לא בא בקלות. לא, לא תמיד. ויש רגעים של חרטה כזה, שאת אומרת, יואו, איך בא לי להיות סתם אימא לשישה ילדים? לא לדעת, כאילו, שלא יכירו אותי, שניצאים הטרנינג בבוקר למכולת בכפר חב"ד, ולא הסתכלו ולא... זה קורה לרגעים כאלה קטנים, אבל אני... מעיפה אותם. כן. קורה. כן, בטח קורה. קורה כשעוצרים, זה קורה כשהילדים חוזרים, ומי שהצטלמה איתי, הבן שלי אומר, או מזהים אותם, וזה, אז כאילו, זה קטעים שאני קצת פחות, אבל זה חלק מזה, אין מה לעשות. כן, אפשר רק את ה... רק את הכיף. ואיזה דברים, כל אחד ככה בא ומספר שהקורונה לימדה אותו דברים על עצמו, על המשפחה, גם את מרגישה את זה? וואי, הקורונה פשוט עזרה לי לשים את ה... לא להיות במרוץ הזה, כי הייתי ממש במרוץ פסיכי, הייתי לא רגועה, אני אקרא לזה, ככה כל הזמן מחפשת, ופתאום... יש לי בלוז שבוע שאין, לא רשום לי כלום, ואני רק בבית מכבסת ומקפלת כביסה ומבשלת. בסדר, אבל כי יש לך עולם שלם בתוך האינסטגרם והפייסבוק, וזה בתוך הבית, אז זה משקיט את המקום חסר המנוחה הזה. אבל כאילו, יכול להיות שגם מבחינתך הקורונה אולי היא לא כל כך הייתה משמעות. מרגשת. כן, כי העשייה, היצירה היא באמת בתוך הבית. אני מרגישה שהקורונה עשתה לי... טוב לקריירה, כן? כאילו אני מרגישה ש... יותר אנשים בבית, יותר צופים, יותר פותחים. צפיות בסטורי שלי הוכפלו, כן. או ממש, כי יותר אנשים זמן. כולם בבית בטלפונים. הקמתי אתר, פתאום יש לי כמה חודשים בבית, אז הקמתי את כל האתר שלי עם כל מה שאני מעלה שם. אבל כתבתי הרצאה. יפה. בחרתי שמחה, אני קוראת לה ואני... מקסים. כן, משווקת אותה, אז כאילו זה עשה לי דברים טובים, שאולי לא הייתי חושבת עליהם לולא... אז תעשה הרצאות בזום? כן, שזה לא אותו דבר, אבל גם יצא לי כמה פעמים לעשות הרצאות בחוץ, אבל עם מספר מצומצם של אנשים, היה לי כזה כיף. כן. פשוט לא רציתי ללכת. כן, ואיך את מתמודדת באמת עם הילדים בתוך הבית, בקורונה, למי שלא צפה בכל ה-18 דקות, 6 פרקים? הסגר השלישי הכי קשה. נכון. כי מיצינו. וואי, מה זה מיצינו? ולא בא לי לראות פלסטלינות וחמר וסליים. פשוט לא בא לי, כאילו לא בא לי כזה. הסגר הראשון כולנו, בואו נוציא פילאטיס, נעשה, וכולנו עם אנרגיות, וזה פשוט, גם את רואה את הילדים, הם איבדו את זה, הם קמים בבוקר, עם התיק ליד הדלת רוצים ללכת ללימודים. ממש, הילד שלי כל פעם קם בוקר, אין גן, אין גן, אמא אין גן. אין גן. אין גן, או אין גן. יופ, איזה עצום. ממש, איזה ילדות. צריכים את זה. הבן שלי בכיתה א', כל הספרים עדיין ככה, כאילו הרגע עטפתי אותם. אין לכם שיעורים בזום? יש שיעורים בזום, השאלה אם הם נכנסים לזום. כמה זמן הם יכולים לשבת? אני רוצה לפוצץ את הבועה הזאת של... לא, כי אני הסתובבתי עם תחושה שרק הילדים שלי לא נכנסים לזום. אוקיי. והייתי כזה ברגשות אשמה. לא נעים. ולא נעים. והמורה מתקשר. המורה מתקשרת? מסננת. אני כל פעם מסננת ואז חוזרת ואומרת, הילדים משחקים לי בטלפון. אני לא, לא. לא עשיתי את השלב שלה. אני עדיין אחרי הסגר, נחזור. התקשרת אליי? זה בעיה. אבל, ואז יצאתי למסע לבדוק, האם הילדים של אמהות אחרות... כן, בזום. ביקשתי, אמרתי, תכתבו לי, בבקשה, האם הילדים שלכם לומדים, מצליחים ללמוד אף אחד? אז אני רוצה להבין איך משרד החינוך הולך להתמודד עם הדבר הזה. או איך כל מערכת החינוך, לא משנה, אם זה כן משרד החינוך, לא משנה, המערכות הפרטיות, איך הן הולכות להתמודד. עם זה שהם הולכים לקבל ילדים, שהם לא לומדו. הכי מלחיץ, יש לי בן בכיתה א', שלא יודע לקרוא.
כאילו, והוא אמור לדעת כבר אותיות וזה. כן, זה הכיתות המשמעותיות האלה, וכאילו... כן, כן, מאוד. והזמן מסך שלהם הוא לא זמן מסך, הוא יום מסך. יואו, זה קשה. ממש, ממש, אני לא יודעת, אני באמת עובדת עצות, אין לי טיפים, אל תסתכלי עליי. כן, לא, אני קולטת, אני מבינה שאנחנו באותו סירה, בואי, הבנתי את זה. אחי, תבואי אליי עם הילדים, נכין פיצה. ויאללה. הדבר הכי שמציל אותי זה עוזרת בית שמגיעה פעמיים בשבוע. זה יפה שהיא מגיעה. כולנו מחכים לה בכניסה. ייי! ייי! בסדר. תצילי אותנו. בואי נדבר על השבבניקים, הצטלמת שמה, איך זה קרה? אז ככה, בנוסף לחלומות שלי, גם אני חותרת לעולם המשחק. אני חושבת שאני ממש טובה בתור שחקנית. ועשיתי כמה תפקידים פה ושם, ובכלל כל מה שאני מעלה לרשת סרטונים וזה, זה אני משחקת שם תפקיד. אז עשיתי גם תפקיד ממש קטן, אבל היה נחמד להכיר את כל הצוות, ולפגוש את השבבניקים ואת כל מי שקשור, זה עם איזו הפקה כיפית. כן, נהנה. אני לצלם אותה, וכן. אז מה היה הדבר? ליבי לנד, את ממש ללה לנד. What else? מה עוד? וואו, אני קודם כל מחכה שנעבור את התקופה הזאת, ואני ממש רוצה להשקיע באתר שלי. אני מפתחת קופסאות של זמן איכות להורים וילדים. מקסים. כן, ממש שזה יגיע הביתה, ותמיד זה מה שמלחיץ אותי, שאין לי זמן איכות עם הילדים. אז אמרתי, אם תגיע קופסה, שאני יודע מה לעשות איתם, שגם בקופסה כתוב לי מה להגיד להם, מה לשאול אותם, כי גם את זה כבר אני לא יודעת. כבר נגמרו המילים. ממש שתעזור לזמן איכות של הורי וילד. אז אני עובדת על זה. אני ממש רוצה, אני רוצה לפגוש את העוקבות שלי כזה, כאילו, הבנו, הן עוקבות, ואנחנו חברות ומדברות וגם נפגשות, וכבר הם, כאילו, לעבור שלב ולפגוש אותם במציאות. מדהים. ממש. טוב, ליבי, אני רוצה לאחל לך בהצלחה. תודה גדולה. עם כל האלף פרויקטים שלך, באמת שיצליח לך הכל, ותודה רבה שבאת. תודה. תישארי פויה. גם את. בסוף זה ייגמר, ונחזור לחיים, ותודה רבה. תודה רבה. תודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, ואני אהיה כאן בתוכנית הבאה, שיהיה לכם לילה טוב.